זה אחת הגזרות היותר קשות בלימוד. ובגלל זה לוקח זמן להגיע לדוקטור. אז תעשו פאוזה בתרגול. תעשו את הכניסה, תן לי לדוגמה נחמד עליי, תן לי לסדר את הדיפ שלי, ואז נהיה כוסרים. אז הרבה יותר קל להיכנס מחצי. לא תרגלתם הרבה כניסות מחצי, זה הכניסה הראשונה. זאת הכניסה החשובה בעיניי. אני יכול להדגים את הסוויפ, ואחרי זה אני יכול להדגים את הסוויפ בלי הרגל. אני רוצה לעשות אותו עם הרגל, אבל פשוט תרגיע גם בלי כדי לעבוד על גשר חזק. אז הנה הסוויפ הנכון, ואז נדבר עליו. הוא עלה, אני מבקש רווח, ברגע שיש רווח נכנסתי. תראו, אני מחזיק את זה, אני לא מחזיק את זה לסמוכמן, אני רוצה להחזיק את הגן שלו. המטרה שלי זה ליישר את הרגל הזאת. אני שומר את הרגל במקום, מושך אותה קצת למטה, דוחף חזק עם הרגליים, זז, עד שהרגל מתקשרת, עברתי לאגן שאני מתקיף. אני על האגן, מושך למטה שהברך תפנה אל התקרה, לא רוצה את העקב שלו על הרצפה. אם העקב שלו על הרצפה, הוא לא הצלחתי להכניס רגל, אני פשוט אתקרב לשם עם האגן שלי. אם הייתי כאן, הוא היה מצליח לגעת ברצפה, אני לא הייתי מספיק. פה הוא חזק. לקחתי לו את זה. מסתבר, אני מתחתך. בתור התחלה לא אכפת לי איזה רגל. עם שתיהם, אני אצליח להוציא את הסוויף. אני מעדיף את הפנימית, אבל אם הגעתי עם החיצונית זה גם יעבור. עכשיו אני רוצה לסגור את הבסיס. הראש שלי חזק, אני זז לכיוון הרגל שלו. כשאני רואה שנוח לי שהוא כבר בסיס סגור, אני דוחף אחורה, אני עושה גשר אחורה, מרים את הרגל שלו, מסובב חזק עם היד הזה. ואני עולה מאוד מאוד קטן וסגור. והנה, בפוע על האוברנדר, שמי פה יכול להקיף את הרגל או לעבוד. אחת, שתיים.